מהיר כל כך, כן זהו סוניק, להבחין בו מסובך, כן זהו סוניק. סוניק, מהרעים נזהר, סוניק, טיפול פשוט מוכשר, סוניק, מנצח את כולם. במהירות אור הוא נעלם, כן זהו סוניק, טס כמו אלוף עולם, כן זהו סוניק. סוניק, מהרעים נזהר, סוניק, טיפול פשוט מוכשר, סוניק, מנצח את כולם, מנצח את כולם, מנצח את כולם. השטח מאובטח. קדימה, קדימה! תזיזו כבר את הרגליים, חבר'ה! אני מחכה. זהירות, רובוט קרב! היי חבר'ה. הגיע הזמן, סל. את מוכנה? מוכנה. טוב חבר'ה, נעשה את זה וזהו. קט, אנטואן, תחפו עלינו. אם יופיע רובוט, תאותתו לנו. יש שאלות? כן, יש לי שאלה. מה אם... גדול. הסתלקתי. קדימה, בואי נזוז, סל. נסיעה טובה! בהצלחה! וואו, מה כל הדברים האלה? זה המוח של המטוס. ואת מתכוונת לערוך ניתוח מוח, נכון? פחות או יותר. קודם אפרוץ לקוד הגישה. אכנס למחשב המרכזי של רובוטניק, ואתכנת את פקודת השיגור. ואז בום, טרח! הרובו חמקנים יתחנו, כן? הם יתחנו, כן. ניקול. מוכנה, סלי. היכנסי למאגר המידע הראשי. סיסמה, סלי. תריצי תוכנת פענוח ל-X. סוניק, אכפת לך? לא ממש לא מפריע לי, אז בטח גם לך לא, נכון? תפגין קצת סבלנות. היי, סבלנות יש בבתי חולים. אנחנו בארץ הרובוטים וזה גורם לי לעצבנות. וואו. תזדרזי, סל, הרובוטים המעצבנים באים. הודעה נכנסת. אפון? וואו, סוניק. אבי קרא לי אפון בילדותי. ניקול, מה מקור ההודעה? סל, חייבים להעביר הילוך. אני מוכרחה לבדוק את זה. ייתכן שזה מאבא שלי. מקור ההודעה, אזור 12, גזרה 9, משבצת 32. הביצה האפלה? למה הם מתעכבים כל כך? המחשבים מסובכים. תרגע, אנטואן. להירגע? כן, רעיון מצוין. אוי,
אנ תעשה זאת שוב. תקשיבי סל, כשאזוז, לכי לפיר האוורור. ניפגש במקום הרגיל. תהיה זהיר, סוניק. היי, רובוטים! אולי נשחק תופסת לייזרים. אתם מתופסים? תטפסי מהר, נסיכתי! היי, רובוטים! שרצים שכמוכם. אתם מחפשים אותי? אני היחיד בסביבה. הצהרות בדרך. זה סוניק. מה קרה, אנטואן? זו לא הייתה אשמתי. קט אמר לי להירגע, לכן נשענתי על... היי, איפה קט? האמת שהוא היה מאחורינו במנהרה, ואז איבדנו אותו. הרובוקרב בטח תפס אותו. אטוס לשם חזרה. סוניק, אני בטוחה שההודעה הייתה מאבא שלי. אלך לביצה האפלה לחפש אותו. אנטואן יבוא איתי. אנטואן? כן, אנטואן. את צוחקת, כן? אם אני צוחקת, לא. לא? כן. אז כן או לא? אתה טועה, אני צודקת, כרגיל. תסלחו לי בזמן שאקיא את ארוחת הבוקר. שיהיה. קדימה, אנטואן. היי, סל! ברגע שאמצא את קט, אטוס ישר אל הביצה. כדאי שתיזהרי. גם אתה, סוניק. צריך לשים גז חופשי! תגיד לי, הבבני, איך הקיפוד חלף על פני המאבטחים שלי? דרך תעלת האוורור, דוקטור רובוטניק. תעלת האוורור. כן, אדוני. אז תאטום אותם! כן, אדוני. רק דבר אחד, אדוני. לכדנו לוחם חירות. זה טוב. טוב מאוד, יא בבני. איפה הוא? הכניסו את האסיר! תגיד לי, היכן נוטהול זקנצ'יק, ואני מבטיח שלא אהפוך אותך לרובוט. לא אגיד לך דבר על שום דבר, רובוטניק. אל תהיה כה בטוח, זקנצ'יק. יש לי מכונות מכל מיני סוגים. מכונות מופלאות שעושות דברים שלא יעלו על הדעת. תחזיק מעמד, קט. קט. אתה בסדר? המצלמות של רובוטניק קלטו את סלי. אני חושב שהוא יודע שהיא בדרך לביצה האפלה. אתה מוכרח להציל אותה. אבל מה איתך, חבר? לא חשוב. לך, סוניק, לך! אל תדאג, קט. עוד אחזור!
עוד כמה זמן, נסיכתי? אנחנו נדע כשנגיע, אנטואן. אנטואן, מה קרה? אלפי סליחות, נסיכתי. אתה בסדר? אתה רועד. אני לא רועד, נסיכתי. אני מצטמרר, כן. כנראה אני חטפתי, אני חייב לומר, משהו, הצטננות פשוט נוראית. אני חושב שכדאי מאוד שנחזור לנוטהול. לא, אנטואן. אני יודעת שאבא שלי בחיים. זה ברור לי, ואני אמצא אותו. אבל אין לנו מושג היכן הוא נמצא. ניקול, תאמרי לי, יש מבנה כלשהו בביצה האפלה? מחפשת. מבנה 1. כלא הברזל. הצגת תוכנית מתאר. כלא הברזל? אוי, לא! בוא, אנטואן. נסיכה, חכי! אוף, נו, אני שונא ביצות. הן מלאות חרקים וזבל. זמן לטוס. סלי! בסה. וואו. עכשיו יש התקדמות. דוקטור רובוטניק, הצלחנו למצוא את הקיפוד, הוא בביצה האפלה. הוא מחפש את הנסיכה. יש סיכוי לחיסול כפול. תשגר רובו חמקנים. כן, אדוני. מה המרחק מכאן, נסיכה? נגיע בכל רגע, אנטואן. סקרה בלו! האם זה... כן, כלא הברזל. ניקול, תני לי את כל המידע על כלא הברזל. מחפשת, סלי. נבנה ב-1543. נזנח לפני 100 שנה. אין מידע נוסף. וואו! התרעת טים קיפוד! מהירות על 7! הגיע הזמן להרוס את החנקן! נסיכתי! אני חושב שזה לא בטוח. אל תהיה כזה דאגן, אנטואן. לא, את בסדר, נסיכתי? אני בסדר גמור. רוצי, נסיכתי! רוצי! כל הכבוד, אנטואן. יופי, קדימה, סלי, תטפסי! נסיכה, אני שונא להיות כזה, איך אמרת? דאגן? אבל המקום האיום הזה הוא לא טוב לבריאות, נכון? אני צודק, לא? נלך הביתה, כן? נלך הביתה? לא, אנטואן. אם אבא שלי בפנים, אני אמצא אותו. זה ברור. כן, נסיכתי, ברור מאוד, אבל... בלי אבל, אנטואן. בוא נלך. אנטואן! כן, נסיכה, הנה אני. אני מאחורייך, נסיכה. כמה מנחם. אני ממש מאחורייך, סל!
נסיכתי, אני חשבתי שאולי הם... אנטואן, תסתכל! מה זה? זה חלק מהגלימה של אבא שלי. אני מצליחה לזהות את הדוגמה. הוא היה פה. קדימה. זו דרך מחוכמת ליפול לזרועותייך, נסיכתי. וואו, זה ממש מצמרר. אנטואן, אני משוכנעת שאבא שלי היה פה. זה דבר טוב, כן? מה אתה עושה שם למעלה, אנט? סוניק. מה קורה, סל? תראה מה מצאתי. זה מחשב, אז? אולי אבא שלי שלח לי את ההודעות מהמחשב הזה. הוא נראה ממש עתיק. הוא פועל? אין לי מושג. תחזיק אצבעות. כן. קוד גישה, בבקשה. נסה אפון. המתינו למסר. אפון. בדוק תקיית משנה. בלתי אפשר... סוף המסר. אין שום ספק שזה היה מאבא שלי. איכשהו הוא ידע שאמצא את זה. פנטסטיק! אבל מה זה אומר? אני לא יודעת, הוא לא השלים את ההודעה. אבל לפחות עכשיו אני יודעת שהוא חי. אני רק לא יודעת איפה הוא. מחשב, היכנס בבקשה לתיקיית המשנה. בודק תקיית משנה. חבר'ה, תראו! אתם יודעים מה המפות האלה עושות? הן מעניקות לנו גישה לכל רובוטרופוליס. תקלטו את המנהרות. לא ידעתי שהן קיימות בכלל. מוכנה, סלי. התחברי למאגר הנתונים המרכזי. מתחברת. סיסמה, סלי. משנה. ניקול, חלצי כבר את המידע. חיבור מאושר. להעביר לתקליטור הולוגרפי. היי, מה קורה כאן? או, טריבל! מה קרה? התא המטופש הזה היה ממולכד, זה מה שקרה. אבל מה זה המקום הזה? מה שזה לא יהיה, ממש מצחין פה. טוב חבר'ה, חכו פה. אני אלך לבדוק את האור האדום. סוניק, אתה בסדר? מה שלא נעשה, אסור לנו ללכת לשם. למה לא? אלוהים, מה זה? מישהו שלא תרצי להתחתן איתו. חוץ מזה, יש לו מצב רוח רע. אבל זה המוצא היחיד. מה אנחנו נעשה? נשאל אותו על אמא שלו. אולי הוא דווקא לא כזה רע. לא, הוא רקוב מהיסוד. יש לי רעיון. קחי את טבעת הכוח. טוב, כשהושיט את ידי, תני לי אותה. הבנתי. זמן לטוס מפה, תחזיקו חזק. תרגעו חבר'ה, הכל טוב. סוניק, איך ידעת שהוא רובוטי? הקיפוד יודע. אבל עכשיו, אני חושב שיש לנו בעיה אחרת. איך אנחנו אמורים לצאת מכאן? ניקול, תעלי את אפון. אני מחכה פה. יש לי רעיון מצוין. נלך בתעלה הזאת. וואו, זה גדול. לפי המפות האלה, אנחנו אמורים להיות קרובים. למה? אתם תראו. נלך בעקבות האור.
נזוז. בוצע. זה האחרון. הרובו חמקנים גמורים. נשאר לי דבר אחד לעשות. ניפגש במקום הרגיל. צריך לטוס מכאן. קט! אזעקת פולש בבית המעצר. אזעקת פולש. עכשיו אתה תושמד, קיפוד. הוא משגר רובו חמקנים. בואו נתעד את זה. מה זה? יא בבני, תחזיר אותם! כן, אדוני. היי, רובוטניק! זה היה בשביל קט.